He gave us present. Toda kapara aleha. לא נורא, מה אכפת לו? את נראית טוב, כן. זערי, זערי, רד, רד. הוא אמר לי שזה פלזן. שב. הוא לא היה נותן לי. אה, כן, בגללי. הגיב אז, משהו פה לא בסדר. סדרי אותו. את נראית טוב, גילה. עבדת שחתו לו לבוא... תראי לי את מה שהוא נתן לנו, תראי. נזרוביה, גילה. גילה, נזרוביה. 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 תחזיקי. הנה נכבה. לא נכבה. נזרוביה, גילה. There's no business like show business like no business like no la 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 la
Hi. You are satisfied, Gila? We don't have to pay, huh? She's a rich girl. Red, למטה. Red, red. Red. שהייתי שותה, כל יום הציפורניים האיבודים. רד, הנה, אבוק, רד! תרנוח. בריא, בריא זה לצחוק. בריא זה ליהנות. אלוהים שתבוא אותך, שתן לך כבוד ואושר. ובריאות. ופרנסה טובה. אני אסדר לך. הילך איתו. בחיים הוא לא נתן לי. הוא נדלק עליי. ואני לא מזדהנת עם אף אחד. פסקתי. אני שייכת לקדוש ברוך הוא. אין זרע לבטלה איתי יותר. נגמר הסיפור. חבר שלי, אבל... גם אותו אני כמעט ולא רואה. תראי, אפילו אם קרחת וחושבים שאני אישה? מה קרחת? יש קצת אוויר, את יודעת? נפרסים. נכון שיש קצת אוויר? נסבר, היום היה חם מאוד. Speak English, you look nice, Gila. I speak very good. You look more nice than the other day. What the name? It's your girlfriend. What the name? Lamia, Lamia. Lamia? אני טורקיש, אני יודעת, זה בלי גרוז, אין לו. פאוגריש, כזירה מדעות. תראה, זיהם, זיהרו, ראשונם. או, הרכזש, כדיאר. שוורמה, ביתה. הרכזש. תראה, בלנקר, שלום הרבן. בולנטרסוי. את ראית אותה? You see בולנטרסוי in Israel, אה? Yeah. She's nice? Yeah. קיצירם, קיצירם. יצירן אינה זינם היי גילה, גילה, גילה מאוד טעים מאוד מאוד טעים לי אני הבא לי כאיונוגה תערף תגידי לו, בתערף מה הוא רוצה? הוא רוצה לבוא. בואי נלך, אני אין לי...